אנחנו פה מפגינים בגלל שיש כאן את בזן, שהם אחד מהחברות שבאמת מזהמים את ישראל, אבל חוץ מזה, הם גם מעודדים ומנסים לעודד תעשייה שמבוססת על דלקים פוסיליים. ודלקים פוסיליים זה הדרך להפחדה. אנחנו אומרים די, אי אפשר לתת לאנשים, להון שלטון, לקחת לנו את הקיום, כי זה הדבר היחידי שיש לנו. אני הגעתי כי בשביל העתיד של הבן שלי. בשביל העתיד של הבן שלי, בשביל העתיד של הילדים שנמצאים פה בהפגנה, אין לנו הרבה מים, אין לנו הרבה מקום. לא ברור לי מה המנהיגים חושבים שיקרה פה עוד 10 שנים, 20 שנה. אוכלוסיית ישראל עומדת להכפיל את עצמה. מאיפה נביא אוכל ושתייה לכל האנשים האלה? מה החלוץ פעולה אחר שניסינו לאורך העשורים האחרונים? בגיל 14 ראיתי את הסרט אמת מטרידה של אל גור, והדבר הראשון שהרגשתי זה פחד מאוד גדול וחרדה וחוסר אונים. בהתחלה התחלתי לעשות דברים מאוד מאוד פשוטים כמו למחזר ולסגור את האור ולחסוך בחשמל, אבל מהר מאוד הבנתי שזה ממש לא מספיק, והיום אני מבינה שאנחנו לא יכולים להמשיך בקמפיינים רגילים, אנחנו לא יכולים להמשיך בדרכים הרגילות שהיינו רגילים לפעול בהם מול פוליטיקאים, מול התקשורת ומול הציבור. אנחנו צריכים לעשות דברים הרבה יותר מושכים תשומת לב. עד עכשיו דיברנו 80%, עשינו 20%, עכשיו אנחנו מדברים 20%, עושים 80%. אנחנו קוראים לכולם להבין, אם לא נלחם היום כבר לא יהיה מה להילחם.